טוב, אנחנו פה בלופט, בקייטווי. יומיים לפני התחרות, מושיקו בטוח שהוא מנצח. ככה, רגע, קודם כל תקרב את זה, לא רואים אותי, אני רוצה לדבר בבקשה למצלמה, יפה מאוד, אז עדן, תירגעי. אז ככה, קודם כל, אני רוצה להזמין את כולכם לתחרות שיש ביום שבת, אוקיי? יש תחרות חתירה בחוף בית ינאי, אז להגיע הרשמה ב9 בבוקר, חבר'ה, להגיע מוקדם ולהירשם, תהיה אחלה תחרות. עכשיו, דבר שני, יש פה כל מיני חבר'ה, אני לא יודע מה כל כך עולה בדעתם, הם חושבים שהם יכולים לנצח אותי או משהו בסגנון. חבר'ה, אז אני מביא לכם כאן בסרטון הזה חד ומשמעי, אוקיי? הגביע הראשון הוא כבר שלי, הבנתם את זה? נגמר הסיפור שלכם. חבר'ה, אל תגיעו, כי אני לוקח מקום ראשון. יפה מאוד, תומאס. הבחור חי בסרט עם הזרועות 2 סנטימטר שלו, הוא חושב שהוא יכול להגיע... הלו, אל תיכנס לסרטון, תקשיב טוב, תסגור את הסרטון הזה, למה אני אמרתי את שלי, זה כבר הסיפור. 3 סנטימטר זרוע והוא חושב שהוא מהיר. חי בסרט, להתראות, שיהיה בהצלחה, מושיקו במקום אחרון, להתראות.